בוקר טוב לכולם, שבוע טוב. ראשית פותחים לכבוד אכסניה, תודה רבה לדודו ולבשבע. זה כבר חזקה של יותר משלוש שנים, השיתוף פעולה בין הפגי, הבנק הבינלאומי ובשבע. קראתי לדקות הקרובות שאני הולך לדבר עליהן קצת סדר באנומליה הכלכלית. וזה מחייב אותי להסביר איזה אנומליה כלכלית יש פה ועל מה מדובר. את זה נעשה בחלק הראשון. בחלק השני אני מבקש להתייחס, כיוון שאנחנו נעשה הרבה השוואות בין הכלכלה במערב לכלכלה שלנו. אני אבקש דווקא לחדד כמה הבדלים שלטעמי ולדעתי לא תמיד שמים לב אליהם בהשוואה בין הכלכלות האלה. אבל נתחיל במה שפתחנו, אמרנו אנומליה כלכלית. אנומליה מוגדרת כמצב לא סביר, לא הגיוני, שבו משהו שהיינו מצפים שיקרה לא קורה. יכול להיות בהרבה מאוד דברים, יש מודלים מסוימים שמסבירים שבהתרחש שבה... א', ב', ג', צריך לקרות כך וכך, וזה לא קורה, קורה הפוך. מה שקורה היום בכלכלה הוא הדבר הבא. אם אנחנו מסתכלים על העולם הכלכלי, אפשר לחלק אותו תמיד לשני מישורים. יש את המישור של הכלכלה הריאלית, מה שקורה בפועל, בתוצר, בצמיחה, באבטלה, בתעסוקה, זה צד אחד, והמישור השני הוא המישור של שוק ההון. שוק ההון ששם בעצם נסחרות כל החברות האמיתיות, הן חברות שפועלות במשק, אבל הוא מתרחש בעולם של פיננסים. כלומר, חברה יכולה להיסחר בשווי מסוים, כאשר ההון העצמי שלה הוא אחר, כולנו מכירים את זה. יחד עם זאת, צריכה להיות התאמה כמובן בין מה שקורה בשוק הריאלי לבין מה שקורה בשוק ההון. אם חברה מסוימת מצליחה, אם התחזיות שלה עולות מעל המצופה, אם היא מרוויחה הרבה מאוד וכולי וכולי, אנחנו נצפה שהמנייה שלה תגיב בהתאם. וכן הלאה וכן הלאה. אם שוק מסוים מצליח מאוד, והתוצר עולה וגואב, והאבטלה יורדת וכולי, אנחנו נצפה שגם המדד של, המדדים של אותו שוק, המדדים בשוק ההון, יראו את אותו דבר. זה במצב עולם רגיל. יש איזושהי התאמה. נכון שהיא לא אחד לאחד, זה ברור, אבל צריכה להיות איזושהי התאמה. מאוד לא הגיוני שפתאום חברה תציג נתונים לא טובים, הצפי הוא גרוע מאוד ופסימי, ופתאום המניה שלה עולה ועולה. אלה דברים שהם לא הגיוניים. ומה קורה בכלכלה העולמית? מי שקרא, זה גם כמובן אנחנו חלק ממנה, מי שקרא לאחרונה כתבות, לא יכול היה להימלט מהכותרות הבאות. מצפים לחדשות רעות כדי שיהיה חדשות טובות. מצפים לצמיחה אבל לא טובה מדי. או הכותרת האלטימטיבית, חדשות רעות למשק, חדשות טובות לשוק ההון. או הפוך, חדשות טובות לשוק ההון, למשק יכולות להיות חדשות רעות לשוק ההון. למה? איך זה קורה פתאום שאם הכלכלה הריאלית יותר מדי טובה, אם יש דבר כזה יותר מדי טוב, פתאום זה מפחיד את כולם. מה קורה פה? אז כדי להסביר את זה, אנחנו נזכר רגע במה שקרה פה בשלוש שנים האחרונות בכל העולם כולו וגם אצלנו. היה משבר של קורונה, משבר חזק מאוד. המשבר הזה, בהרבה מובנים היה קצת אפוקליפטי, הזכיר לנו דברים שראינו או קראנו בסרטי אחרית הימים, מה יקרה פעם. כל העולם כמעט נעצר מלכת. אנשים הרימו אנברקס, מפעלים הושבתו, מקומות נסגרו, הנמלים שבתו, הסחורות לא עברו, הכל, הביקוש ירד דרסטית, אנשים ממש דאגו מה יקרה, מה ילד יום. ואז כל הממשלות, בראשות הבנק המרכזי האמריקאי, אבל רוב המדינות עשו את זה, פשוט באו ושפכו כספים לכלכלות. איך שופכים כסף? יש הרבה שיטות. אחת השיטות, אם נלך על הבנק האמריקאי, הבנק המרכזי, מה שהוא עשה, הוא הזרים טריל... טריליונים של דולרים, פשוט ברכישת אג"ח. הוא קנה וקנה וקנה אגרות חוב ממשלתיות וגם אחרות, והזרים הרבה מאוד כספים. עכשיו, כשמזרימים הרבה מאוד כסף והתוצר לא עולה בהתאם, אז כולם למדו אותנו שקורה משהו שנקרא עליית מחירים, אבל זה לא קרה. וגאו, ואז בבת אחת התחיל להשתחרר הפקק של כל הביקושים, כולם רצו לקנות, אחרי הרבה זמן שהיו בבית, אנשים רצו לטוס, אנשים רצו לצאת, אנשים רצו לצרוך, והייתה איזושהי גאות. ולמרות שהיו כאלה שהזהירו אז, אמרו, אתם עושים פה תהליכים מסוכנים, בסוף זה התפוצץ עלינו, אז היה משבר גדול וכולם רצו לצאת ממנו, ובאמת הצליחו להתמודד איתו יפה. ואז, לאט לאט דאחה הקורונה. והמשקים יצאו החוצה, ובאמת הביקושים התחילו לעלות ולעלות, ואז באה פה איזו מילה מפחידה, שכבר הרבה מאוד שנים לא שמענו אותה, והיא ככל הנראה המילה שהכי מפחידה היום את רוב ראשי הבנקים המרכזיים, והיא נקראת אינפלציה. עכשיו, אינפלציה זו תופעה לא נחמדה, לכאורה כמו הרבה מאוד תופעות אחרות לא נחמדות, יש גם אבטלה, יש גם מיתון, יש הרבה דברים, אבל משהו במילה הזאת מפחיד מאוד את ראש הבנק המרכזי בכל מדינה, היום, יותר מכל דבר אחר. למה? מכיוון שמה שקורה באינפלציה, בשונה מתופעות אחרות כנראה, יש לה נטייה להסתחרר בצורה שכמעט אפשר לאבד ממנה שליטה בתקופה מאוד קצרה. אפשר להתחיל באינפלציה נמוכה, ואז היא הולכת ומתגברת ומתגברת, ובבת אחת אפשר לאבד עליה שליטה. נסביר את זה בדוגמה. אם יש עליית מחירים, ואני ספק של איזה מוצר מאוד גדול, מי שמוכר לי אותו, התחיל לעלות למחיר. אני יכול לספוג את זה חודש, חודשיים, ואז באיזה שלושה ואני כבר לא עומד בלחץ, ואני מעלה את המחירים לחנ החנות מצידה יכולה לספוג, ואז היא תעלה מחירים לצרכן, וכן הלאה וכן הלאה, מתחילה פה שרשרת. אבל זה רק שלב ראשון. השלב השני הוא מה שקוראים לו שיח אינפלציוני. זה כבר לא רק העסקים הגדולים והסופרים והמחנות מכולת. זה מתחיל להיות שאני בא ועוזר את הבית אומרת, תקשיב, המחיר עלה זה לא 40 שקל, 50 שקל לשעה. למה? זה לא בדיוק שהמחירים והתשומות עלו, כי המחירים עולים, כולם מעלים, גם אני מעלה. ומי שמעביר חוג לילדה שלי בגיטרה, אומר לי, תקשיב, זה לא 100 שקל זה פה כבר העסק מתחיל לצאת משליטה. התהליך נכנס לאיזשהו סחרור, ופה מאבדים שליטה. ולכן, מה שקרה אחרי עשר שנים, שלא שמענו את המילה אינפלציה, גם בארצות הברית וגם בישראל וגם ברוב מדינות המערב, בבת אחת האינפלציה מרימה ראש. ואז מה קורה? באים ראשי הבנקים המרכזיים בכל הארצות ואומרים, רגע, אם האינפלציה תרים ראש יותר מדי, נאבד שליטה. אם פעם היא הייתה שלילית או אפס, היא קפצה ל-8% ו-9%, ובאירופה מעל 10%, דיברו על 20% בבריט ואז החשש הוא שזה יוצא משליטה. מה עושים כשהאינפלציה יוצאת משליטה? שופכים צינון. איך מצננים אינפלציה, איך מצננים משק שרותח, מעלים ריבית, מעלים ריבית, מעלים ריבית. עכשיו, עד כאן הכל טוב ויפה, יש רק בעיה אחת. אם יעלו את הריבית יותר מדי, העסקים ישלמו הרבה מאוד כסף על ההלוואות שלהם, אנשים לא ירצו להוציא כסף להשקעות כי בבנקים יתחילו לשלם יותר טוב, ואז ממילא המשק יורד ויורד בצמיחה. אז מה עושים? מצד אחד יש אינפלציה, צריך לדכא אותה, מצ ולכן הגענו למצב האנומלי הזה, שבו חדשות רעות למשק, יכולות להיות חדשות טובות לשוק ההון. למה? כי הנגיד שרוצה לצנן את המשק, הוא רוצה שהוא יצטנן כדי שהאינפלציה לא תרים ראש. אבל מה לעשות, אם המשק הוא טוב ומייצר ביקושים, ויש עלייה בצמיחה, ויש עלייה בתוצר, ויש תעסוקה מלאה וצפופה, אז יש לחצי שכר להעלות את השכר למעלה, יש לחצי שכר להעלות מחירים. ולכן הוא רוצה להגיע למצב שהמשק לא יהיה כל כך טוב במרכאות, שירד קצת. כדי שלא נגיע למצב אינפלציוני מאוד גבוה. זה המצב בעולם. מה קורה בארץ? אותו סיפור, חצי כוח. אם בארצות הברית האינפלציה היא 8.2-8.4% אחוז ברמה שנתית, בארץ אנחנו עומדים על 4.5%. אחוז. אבל הנגיד שפה בארץ, הוא לחלוטין בנושא הזה אומר דברים דומים למה שאומר הנגיד המרכזי בארצות הברית, אנחנו לא ניתן לאינפלציה להרים ראש. ולכן הגענו למצב כזה לא נורמלי, שבו כולם רוצים שיהיו חדשות טובות בכלכלה, אבל לא יותר מדי. שהמשק לא יצמח יותר מדי, שלא יהיה תעסוקה כל כך טובה, כי אז זה יכול להשפיע, זאת אומרת שיהיה. אבל אם זה ישפיע על אינפלציה שתלך ותעלה, אנחנו עלולים לאבד שליטה. ופה אני מגיע לחלק השני בקצרה. אני רוצה להגיד שלמרות כל מה שאמרתי, שיש לנו דמיון לארצות המערב, יש לנו דמיון לארצות הברית, יש נקודה אחת שאני חושב שכדאי לשים אליה לב, שאנחנו דומים, אבל לא לגמרי. ואני אתייחס להיבט אחד, משני ההיבטים שהם בדרך כלל הקטרים של כל הכלכלות המערביות, שבשנים האחרונות מעלים את הכלכלות, או מבשרים על בועה שמתפוצצת או על מיתון, וזה תחום ההייטק ותחום הנדל"ן תחום ההייטק מרתק, אבל לא נדבר עליו עכשיו. גם כן מתחוללת פה סערה, מי שקורא מה שקורה בשווקים, בעקבות משבר השבבים. מדברים אפילו על פוטנציאל למלחמת עולם נוספת, כמו מה שקורה במקומות אחרים, אבל זה נושא נפרד. בואו נדבר על שוק הדיור. הרבה פעמים משווים אותנו לאירופה ולמערב. עכשיו, אני לא בא להגיד מה יכול לקרות לשוק הדיור, כבר דיברו על זה בלי סוף, המחירים גבוהים מאוד, יעלו, יו, לא יעלו, ירדו, לא ירדו. אני רק רוצה להתייחס לכמה נקודות שבהן אנחנו נבדלים מאירופה ובמערב, ולא שמעתי מספיק, לפחות מה... מה שמתפרסם, אנשים שמתייחסים להבדלים הללו. אני קורא לזה שלושה הבדלים עיקריים, בקצרה ממש, גיאוגרפי, דמוגרפי וסוציולוגי. קודם כל, יש פה הבדל בסיסי אחד שאי אפשר להתעלם ממנו. אנחנו... המדינה היחידה של העם היהודי בעולם, מדינה מאוד קטנה. אם תיקחו את אזורי הביקוש, חדרה גדרה, ותיקחו את כל רוחב הארץ, זה פחות מ-100 קילומטר כפול 50 קילומטר. בקושי 1,500 קילומטר מרובע, זה אפילו לא שטח של עיר אחת בארצות הברית. יוסטון לבד זה 1,600 קילומטר מרובע. עכשיו תבינו את, את ההבדלים, אתה לא יכול לדבר על משבר דיור במקום כזה, כמו במקום כזה, ולעשות גזירה שווה. זה דבר אחד. יש פשוט ביקוש גדול, יש אזורים קטנים, וגם אם תלכו צפונה מגדרה ודרום ממחדרה, עדיין המדינה היא מאוד מאוד קטנה בכל יחס, גם למדינות המא... האירופאיות שהן יותר קטנות כמובן מארצות הברית. זה הבדל אחד שצריך לשים לב אליו. הבדל שני זה דמוגרפיה. אנשים אולי לא מבינים את זה, אבל החברה המערבית היא כבר מזמן עברה את קו פרשת המים. יש מה שנקרא שיעור תחלופה דמוגרפי, שבו... מתחתיו יש יותר אוכלוסייה שמתה או שעוזבת את המדינות והערים מאשר אוכלוסייה שנולדת וגדלה בה. וברוב מדינות אירופה אנחנו הרבה מתחת לשיעור הזה. יש יותר אנשים שמתים או שעוזבים מאשר שנולדים. האוכלוסייה הבוגרת נתבגרת, אני אתן כמה נתונים בשביל ההשוואה. ביפן למשל, מוכרים יותר חיתולים למבוגרים מאשר חיתולים לתינוקות. נתון לא מפחיד, אם זה לא היה עצור זה היה מצחיק. באירופה, בבריטניה, לראשונה מאז שהממלכה המאוחדת עושה רישום על ילידת תינוקות. פעם ראשונה נשואות מאשר נשים נשואות. בהינתן המצב הזה, ויש עוד הרבה דוגמאות כאלה, רוב הילדים שנולדים בארצות הברית עד גיל 15 כנראה לא יגדלו ביחד עם ההורים. יש פה הרבה מאוד נתונים מדהימים מבחינת התהליכים שקורים דמוגרפית. בשוודיה ובסקנדינביה כמעט חצי מהדירות הן דירות שגר בהן עם נפש אחת. לכו תשבו מדינות כאלה, הן מדינות עם דמוגרפיה בארץ. אני לא מדבר בכלל על החברה החרדית והחברה הדתית, ששם יש חמישה ושישה ושבעה ילדים, החברה הכללית כבר יש בה שלושה ילדים למשפחה, תעשו את ההשוואות לגמרי, לגמרי שונה, צריך לקחת את זה בחשבון. אז זה הבדל גיאוגרפי, הבדל דמוגרפי, וההבדל השלישי שאני חושב שנכון להתייחס אליו, זה ההבדל הסוציולוגי. אנשים לא תמיד מבינים את זה, אבל אם אנחנו מדברים על מדינת ישראל, מדינת העם היהודי, בתוך ארץ ישראל, יש בנושא הזה של דיור שוני גדול מאוד, באירופה או בארצות הברית. כשקונים דירה זה אחת ושתיים, או פתרון דיור, או איזושהי השקעה כלכלית, או גם וגם בארץ מתווסף לזה עוד ממד, ערכי, סוציולוגי, תרבותי, דתי. למי שיושב פה אני לא צריך להגיד, אבל יש כנראה אנשים שלא תמיד זוכרים את זה. מבחינה יהודית, דתית, אדם שמחזיק קרקע בארץ ישראל זה הרבה הרבה יותר מאשר פתרון דיור. לא צריך להיזכר בכל המובאות במדרשים, או לדבר על מה זה משמעות של קרקע, כל אדם שאין לו קרקע אינו אדם. אני תמיד נזכר בסיפור של ראש הישיבה שלו, שלי, שהיה אומר לי, הרב רבינוביץ', זיכרונו לברכה, היה אומר לנו על סיפור אחאב ונבות ה מלך ישראל שהעדיף לרצוח אדם, לביים משפט, שהוא עשה דברים שלא היו, להעליל עליו עלילות ולרצוח אותו. וכל זה בלבד שלא ייקח לו נחלה בלי רשות. הרי מה הוא רצה? הוא רצה כרם. הוא לא רצה למכור לו את הכרם. יכול היה להגיד, לא שואל אותך, מלאים את זה. לא, מבחינה מוסרית, שוב, ברוך השם, התקדמנו מאז, הוא העדיף לעשות את כל מה שעשה. היה בעיניו יותר קל לרצוח ולקחת חיים, מאשר לקחת את הקרקע של אותו אדם. רק כדי להביא לנו מושג מה המשמעות של קרקע ונחלה בזה. אז אם ככה, אני מסכם. יש כמה נקודות שבהן צריך להבין שהביקוש שה פה לדירות והנושא של מצוקת הדיור פה לא יכול להיות משבר, זה לא אומר שמחירים ארכולים, זה לא אומר כלום, אבל זה אומר שכשמנתחים את זה, צריך לקחת את זה בחשבון. אם אני מסכם, כמו שאמרתי, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד מיוחדת כלכלית, מצד אחד דברים טובים, תוצר עולה, התעסוקה מלאה, מצד שני האינפלציה מרימה ראש, אז צריך להילחם בה, אבל לא יותר מדי, לצנן את המנוע שלא, שלא יישרף, אבל גם שלא תהיה בעיה אחרת וכולי. ומצד שני אנחנו נמצאים פה במצב ייחודי מאוד למדינת ישראל. אז לסיום אני רוצה באמת להודות לבשבע, השיתוף פעולה בינינו בבנק הבינלאומי לבשבע הוא באמת ארוך שנים. ואם הזכרתי את הנושא של שוק ההון, ואם זה שווה או לא שווה לשוק ריאלי, יש בנק אחד שמכפיל ההון שלו, הוא יותר מאחד והוא הכי גבוה מכולם, אני לא אגיד לכם איזה, אבל רמז אמרתי אותו לפני כמה דקות, אז שיהיה לכולנו בהצלחה ותודה רבה.